חדשות הלילה, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו כאן עם התוכנית האחרונה לשבוע זה אצלנו כאן בערוץ 20. באולפנים שלנו מבירת ישראל. אנחנו נדבר היום הרבה פוליטיקה, קצת קורונה, ענייני היום. תהיה איתנו מיד חברת הכנסת קטי שטרית, פרופסור יונתן הלוי, מיטב הפרשנים, וכמובן גם נסיים איזשהו דבר תורה ככה לפני שבת. אבל לפני שאנחנו מתחילים ורצים, כמה דברים ככה באמת הפעם עמוק מהלב שלי אליכם. לפני שאני מתחיל לדבר, אני רוצה להראות לכם את הסרטון הבא. אב לשניים, בן 35, שחלה בנגיף הקורונה, עם מסר ששווה מאוד להקשיב לו. בואו נראה. הייתי מכחיש קורונה. לא האמנתי בקורונה. רשתן, תמיד, שידירו אותי לקורונה. אמרתי, בסך הכל שבת, מפחידה. ולצערי הרב, חטפתי את זה מאשתי, שאשתי חלתה, וזה עבר לה. ואני הייתי מודה ומאושר במשך שלושה שבועות, כל המערכות בגוף כמעט קרסו לי. לא היה סיכוי בכי. בדרך נס, גלוי, אני חי ונושם. אני אבקש לכל מי שיכול, שילך להתחסן. בבקשה. אב לשניים שחלה בקורונה הגיע למצב של להיות מורדם ומונשם במצב של סף מוות. אותו אדם היה מכחיש קורונה, היה מתנגד לחיסונים והיום מכה על חטא ואומר, זאת הדרך שלכם להציל את החיים שלכם, לכו להתחסן. ברמה האישית אני יכול להגיד שהדעה שלי לגבי ההתמודדות עם נגיף הקורונה ידועה מכל וכל. תמיד הפצרתי ללכת ולהתחסן. אני כמובן מחוסן כבר זמן רב לאחר החיסון השני, בעל תו ירוק. אבל אחד מהאנשים אולי הקרובים אליי ביותר, סרב להתחסן מסיבה אידיאולוגית אמיתית. לאו דווקא מסרב להתחסן לנגיף הקורונה, מאז ומעולם לא היה בעד חיסונים. והיום, עם אותו אדם שכל כך קרוב אליי ואני מאוד אוהב אותו, ניהלתי שיחה לגבי החיסונים הללו. והוא פתח אותה ואמר, הלל, אני בדרך לעשות חיסון. אמרתי, איך זה יכול להיות? אתה כל כך מתנגד לחיסונים, מה גרם לשינוי? ואז הוא אמר לי שבקבוצת וואטסאפ מהעבודה, יש אדם שכבר זמן רב נוהג לשלוח הודעות מזויפות שקשורות גם לחיסון וגם לנגיף הקורונה. ממלא אותם בתוכן שקרי את כל העובדים, עד למצב שהם כבר לא מתייחסים אליו, אבל עדיין זה לא חולף להם ליד האוזן. המסר מחלחל ומחלחל. אותו אדם בשבוע האחרון הפסיק לשלוח את אותם הודעות, והבוקר בקבוצה הזאת בישרו על מותו, על מותו מנגיף הקורונה. אותו נגיף שהוא הכחיש את קיומו, אותו נגיף שהוא קרא לא להתחסן נגדו, אדם צעיר, אב למספר ילדים, הוא מת מנגיף הקורונה כסרב להתחסן. המסר כאן הוא לא הפחדה, המסר הוא פשוט. אחד, אם אתם לא רוצים להתחסן, עצוב מאוד, אבל אל תעזו להשפיע על אחרים. ושתיים, רצוי וחשוב שכולכם תלכו להתחסן, כי החיסון הזה הוא מציל חיים. עד כאן המסר שככה מאוד מאוד חשוב לי להעביר אליכם. ואנחנו עכשיו פותחים את חדשות הלילה עם חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד. קטי, שלום. שלום וברכה, שלום וברכה. נושא חשוב מאוד מאוד. פתחת עם החיסונים. כמו שראש הממשלה נתניהו הקדיש את עצמו כדי להפוך את ישראל לאלופת העולם בקורונה. שמענו עכשיו לא מזמן את מנכ״ל פייזר שאומר, הראשונים שפנו אליי, ראש הממשלה צלצל עליי כל כך הרבה פעמים, הוא לקח את הנושא הזה באופן אישי. אתה יודע, טוב מאוד שאם היינו משאירים את זה לפקידים, או היינו משאירים את זה לכל מיני גופים כאלה, אז אולי עד היום היינו נשארים ללא, אולי באמת היינו נשארים עם החמישה חיסונים כפי ש... לפיד ציטט ואמר כן. שזה מה שיגיע עד ינואר, ואנחנו מוצאים את עצמנו עם 5 מיליון חיסונים, מעל ל5 מיליון כן. חיסונים. ואני אגיד לך משהו, הלל. כן, ועדיין לא שאלתי, אבל את יכולה להמשיך בשמחה, כן. לא, אני אומרת שכמו שישראל הפכה להיות אלופת העולם בחיסונים, כך נתניהו יקדיש את עצמו כדי להפוך את ישראל, אחרי הקורונה, להצלחה כבירה בתחום הכלכלה, שתהיה כלכלה צומחת ביותר בעולם אחרי הקורונה. ראש הממשלה, כפי שאתה יודע, חילץ אותנו משני משברים כלכליים,
והוא כבר יחלץ אותנו גם מהמשבר הנוכחי. זה משבר בריאותי לצד משבר כלכלי, אבל אנחנו בטוחים שהוא יעשה את זה בדיוק כמו שהוא עשה במשברים האחרים. וכמובן, אין מה להשוות בינו לבין מי שהיה שר האוצר הכושל ביותר, יאיר לפיד, ואנחנו יודעים את זה. כמובן לשיטתך, אבל אם תרשי לי גם לשאול אותך שאלה, אני אשמח לדעת מדוע עם ישראל עד כה, על פי סקרים בלבד, אני מדגיש, כנראה לא קונה את שלל ההצלחות שאת ציינת, ועדיין לא תומך בכם רחוק ממה שתמך במועד השלישי. תראה, אני אומר לך את שעל ליבי, אפילו בזומים יש לפעמים מראיינות ומראיינים שהם שייכים לתקשורת, לערוץ 12, לערוץ 13, ואני פשוט חייבת להגיד לך את זה, כי זה קרה לי לא פעם ולא פעמיים ולא שלוש. כשמכינים את אנשי הצוות שלי ואומרים, תאמרו לקטי להכין 7 דקות של נאום על העשייה שלה בתחום הילדים עם צרכים, דיסלקציה, בריאות הנפש וכו'. תאמין או לא תאמין, עליהם נותנים לאחרים מהשמאל לדבר 5 דקות, 7 דקות. את קטי שטרית מפסיקים אחרי 45 שניות. למה נתתי לך את הסיפור הזה? כדי שתבין שיש פה הנדסת תודעה על הציבור בשנתיים האחרונות. מי שלא הצליח להוריד את נתניהו מהשלטון במשך שנתיים על ידי בחירות דמוקרטיות. אבל חברת הכנסת שטרית, חברת הכנסת שטרית, אנחנו מכירים ואת יודעת שאני מאוד מעריך אותך, אבל בשנתיים האחרונות, ביניהם, בנימין נתניהו והליכוד הצליחו להביא 36 מנדטים, שום דבר לא השתנה. אנחנו עכשיו לא באים לבקר אף גוף מתחרה, אנחנו גם חלק מהתקשורת, ובסופו של דבר, עכשיו אנחנו רואים שהקמפיין לא עובד, הקמפיין הוא כמעט copy-paste, פעם זה היה או אני או גנץ, הפעם זה או אני או לפיד, ועל פי הסקרים, שוב, חשוב לציין זה סקרים בלבד, הליכוד לא מצליחה עכשיו, 12 ימים לפני הבחירות, להגיע לפריצה שבדרך כלל היא הייתה מגיעה אליה, למה זה קורה? אז אני חושבת אני חושבת שזו טעות להגיד שאנחנו לא מתרוממים. אני מסתובבת בשטח, אני רואה את השטח עולה אתה יודע, בדיוק כמו שאני מכירה את השטח בימים הטובים. למה אתם לא חלק מהקמפיין, חברת הכנסת קטי שטרית? למה אתם לא חלק מהקמפיין? לא, אנחנו בוודאי חלק. אתם חברי הכנסת שנמצאים בעשירייה השלישית והרביעית, מעלימים אתכם כמעט לחלוטין. לא, ממש לא. חבר הכנסת ביטן ואנוכי אחראים על השפלה, אנחנו עוברים סניף סניף, אנחנו מתראיינים כשמבקשים מאיתנו להתראיין, ובדרך כלל מבקשים מאיתנו להתראיין דווקא אותם ערוצים שכן, כמו ערוץ 20, שכן בא לקראתנו, או גלי ישראל, שהוא הכי שוויוני שבעולם, נותן גם לשמאל וגם לימין, בניגוד למה שהגדרתי לפני כן, בדיוק הנדסת התודעה. ויש לנו הרבה מה להגיד, ואנחנו, לא רק שיש לנו הרבה מה להגיד, יש לנו הרבה גם עשייה שאנחנו יכולים לבוא איתה. אני אגיד לך רק זום שניהלתי ממש לפני מספר דקות, על בריאות הנפש, על איגוד הפסיכולוגים. תשמע, כל מי שעלה שם מהשמאל רק דיבר על מה לא בסדר במדינה, וחסר, ואין, וחסר, וחסר. אף אחד לא בא ואמר בדיוק מה עשיתי למען הפסיכולוגיה הציבורית בישראל. אני לעומת זאת הצקתי ואמרתי, שני חוקים, חוק להקמת רשות למניעת אובדנות ובריאות הנפש, חוק לרישום אובדנות במדינה, הוספת תקציבים, לרדת מהדבר הזה שנקרא רפורמה בפסיכולוגיה, שניסו משרד הבריאות לעשות על ידי כך שהוציאו את המתמחים מקופות חולים. ואני אומרת לך, זה דברים שאנחנו עשינו. חברת הכנסת שטרית, רגע, ברשותך, אני אשמח שאלה נוספת לסיום. עם הפנים קדימה לעתיד, במידה והליכוד תרכיב ממשלה נוספת, יש גם ביקורת לא קטנה מהימין, שלמשל לא החלתם ריבונות, שמערכת המשפט לא עברה את התיקון שרבים מייחלים לו, הזהות היהודית לא מספיק עמוקה. מה אתם מתחייבים בפני הבוחרים שלכם במידה ותקימו ממשלה נוספת? מה תעשו טוב יותר? אנחנו רוצים להקים ממשלה על ימין חזק. ומה המשמעות של ימין חזק? כל מה שציינת, אתה צודק, לצערנו הרב, עוד גם, לא רק בבחירות האחרונות, לא רק בארבע הללו שאנחנו
לצערנו הרב, יחד עם כחול לבן, הגענו למספר גבוה ובלתי אפשרי היה להרכיב ממשלה אלא ממשלה פריטטית. ואם אתה, אתה הרי יודע שהממשלה הפריטטית, שכביכול כחול לבן נכנסו לממשלה הזו, מה הם אמרו? הם אמרו, אנחנו נכנסנו לממשלה הזו בגלל המצב הבריאותי שפקד את המדינה ואת כן. העולם. נכנסנו בגלל קורונה. למרות הדעות המנוגדות לנו, ולמרות שאנחנו לא מאמינים באותם דברים, מה קרה בפועל? כחול לבן קיבלה בממשלה הפריטטית כן. תיקים בדיוק כמו כל גוש הימין, ובמה הם לא בחרו? הם לא בחרו בשום משרד שהיה קשור לקורונה. לא משרד הבריאות, לא משרד האוצר. מה הם בחרו? הם בחרו משרד הביטחון, משרד החוץ, משרד כן, התיירות. ביטחון ישראל זה נושא חשוב, קטי שטרית. אני חושב שבסופו של דבר גם זה נושא שיש הרבה מה לשפר בו, אבל ללא ספק התמודדות עם נגיף הקורונה, הרבה, החלק הגדול ממנה הוא באמת על הליכוד. כן, משפט לסיום, כי אנחנו חייבים כן, להתקדם. כן, זו הסיבה שצריך לגשת ולבחור מחל כדי שנוכל להיות חזקים, ולא להיות, כן. לא נצטרך להתפשר חלילה וחס. צריך ימין חזק כדי שנוכל לעשות את כל מה שפירטת. נוכל לעשות את ה... נוכל לשפר ולהכניס רפורמות במערכת המשפט, כדי שבאמת הרשות השופטת תהיה רשות שופטת, כן. ולא רשות מחוקקת ומבצעת. חברת הכנסת קטי שטרית, כן. ונוכל לעשות ימין מלא, ולא תודה. כל מיני כאלה שמצטרפים ללפיד, אנחנו אחרי פורים, בחזות. כן. של ימין. צריך להגיד רק בהוגנות, ואת מכירה את הדעות שלי, שמי שהצטרף לבני גנץ, אמיר פרץ, איציק שמולי, ניסן קורן ואחרים, זו הייתה מפלגת הליכוד. אני מקווה לפחות בשביל רוב עם ישראל שהטעות הובהרה. חברת הכנסת קטי שטרית, תודה רבה ששוחחת איתנו, ושיהיה שבת שלום. תודה רבה. כל טוב. תודה. ומהנושאים הפוליטיים להתמודדות עם נגיף הקורונה, שלום ולילה טוב לפרופסור יונתן הלוי. שלום וברכה, ערב טוב. פרופסור הלוי, מספר פעמים ריאנתי אותך, ואני חושב שהלילה זה אולי אחד הלילות האופטימיים ביותר בכל מה שקשור להתמודדות עם הקורונה. אני מסכים, הירידה היא ירידה תלולה, המספרים שהתפרסמו היום מעודדים מאוד. אני מסתכל תמיד על שערי צדק כמיקרו קוסמוס, לא כל כך מיקרו. אנחנו בלב ירושלים, עיר עם אחוז חיסון נמוך, וגם אצלנו מספרים בירידה גדולה מאוד. אנחנו עם כ-60 מטופלים בקורונה, שחלק גדול מהם הגיעו, הם במחלקת הקורונה, אבל הגיעו בגלל מחלות אחרות. מספר הקבלות היומיות נמצא בירידה תלולה, כמו גם המספר הכללי. למרות שעדיין יש גרעין קשה של חולים קשים, שחלקם מאושפזים כבר כמה שבועות. אבל אין ספק שיש סיבה רבה לאופטימיות. החיסון מנצח את הווירוסים על הווריאנטים השונים שלהם, ובגדול, אבל אני עדיין מודאג מאותו פלח של האוכלוסייה מעל גיל 16, שעדיין לא התחסן. כן, פרופסור הלוי, אנחנו מיד נדבר על עניין הצלחת החיסון ספציפית. אני רוצה לשאול אותך, מתוך כ-60 חולי קורונה שיש כרגע בבית החולים שערי צדק, כמה מתוכם לא התחסנו? למעשה כולם לא התחסנו. יש כאלה שקיבלו מנה אחת בין שני החיסונים, יש אפילו אחד שלמחרת החיסון השני, אין אף אחד שנמצא מעל שבוע. לא בעל תו ירוק למעשה. בבקשה? לא, למעשה אין אף אחד בעל תו ירוק. נכון. כן. אז זה בעצם אומר הכל, ואם באמת גם נדבר על החיסון ספציפי, להבנתי בעולם כבר חולקו, אם אני לא טועה, הרבה יותר מ10 מיליון מנות חיסון של פייזר, ועד כה אין שום תיעוד לתופעת לוואי חריגה. ההפך הוא הנכון, מיטב החוקרים והמומחים בפייזר אומרים, מדובר על הצלחה מעבר למצופה. כן, קודם כל בעולם כולו כבר חוסנו מעל 300 מיליון איש, והודעה ממש מאמש. חלק גדול בחיסון של פייזר, אבל לא רק בחיסון של פייזר, ואכן אין מקרי מוות שניתן לייחס אותם לחיסון. אין תופעות לוואי משמעותיות, אותן תופעות שמוכרות לכולנו, כאב ביד, סימפטומים דמויי שפעת שמגיבים בדרך כלל לאקמול ולא נמשכים הרבה זמן.
זה אחד מן התרופות, בוודאי מן החיסונים הבטוחים והיעילים שהומצאו אי פעם. כן, ועם הפנים קדימה, באמת פרופסור הלוי, מה אנחנו יכולים כרגע לצפות מבחינת החיים לצד הקורונה? מתי אנחנו נאלץ לקחת חיסון נוסף בכדי להתגונן מהנגיף? קודם כל צריך להמשיך לשמור על ריחוק חברתי. יש לנו 3 מיליון ילדים מתחת לגיל 16 שלא חוסנו. אני מאוד מקווה, ושמענו גם את מנכ״ל פייזר, דוקטור בורלה היום, מבטיח שבשבועות הקרובים, לא ברור אם זה שבועיים, עד 4 שבועות, יאשר ה-FDA את תוצאות המחקר של פייזר לגבי ילדים בין גיל 6-12, ונצטרך לחסן אותם. עד אז אני חושב שאנחנו צריכים, אני משוכנע, אנחנו צריכים להמשיך על כללי הריחוק החברתי, וזה לא מס כל כך כבד כשהמשק כולו כבר פתוח. כן. איך בסופו של דבר יש איזשהו תרחיש שאתם צופים אותו, למרות כל ההפרות, הנחיות, ולמרות כמות החיסונים הגדולה, שאולי בכל זאת תהיה איזושהי התפרצות מחודשת בתקופה הקרובה, או שאפשר באמת לבשר שהקורונה מאחרינו? תראה, משרד הבריאות בצדק מזהיר תמיד מהרע ביותר, אבל בהסתכלות ריאליסטית על הנתונים של השבועיים האחרונים, ואנחנו היום כבר שבועיים מקריאת המגילה, מפורים ואין עלייה, ממשיכה ירידה במספרים, הווריאנטים השונים, מה שאנחנו קוראים מוטציות, שעד היום פורסמו ורוצפו רגישות לחיסון, במידה כזאת או אחרת. שוב, ככל שתהיה תחלואה, במוקדם ומאוחר יופיעו וריאנטים עמידים לחיסון. אני לא חושב שזה יקרה בעתיד הקרוב, וכשזה יקרה, הטכנולוגיה הזאת של מסנג'ר RNA מאפשרת לייצר במהירות חיסון שמתאים לכל וריאנט. אני לא שולל שתוך 4-6 חודשים, מקסימום שנה, נצטרך לקבל חיסון נוסף. זאת אומרת, זה פרק הזמן, החיסון הזה הוא לא נצחי, אנחנו לכל הפחות בעוד שנה נצטרך להתחסן בפעם נוספת. כך זה נראה כרגע. על מה בעיקר צריך כרגע להקפיד, על מנת שלא תהיה התפרצות מחודשת? איזה דברים ספציפיים הציבור צריך להידרש אליהם? דבר ראשון, אותם כמיליון איש בין גיל 16 ל-50, שעדיין לא חוסנו, חייבים להתחסן. זה הדבר העיקרי. וכל זמן שהילדים לא מחוסנים, כי המחקר לא מראה שהחיסון בטוח לגביהם, אם כי אני משוכנע, או לפחות משער בביטחון די רב, שכשהמחקרים האלה יתפרסמו, נוכל לחסן גם ילדים. כל זמן שהם לא חוסנו, כללי הריחוק החברתי חייבים להישמר. יש צפי שנוכל להיפטר מאותן מסכות, אולי לקראת הקיץ? אני תראה, גדולי המומחים פספסו בניסיונם להתנבא מה ילד יום. אני אומר, מי שהיום זכאי להתחסן מעל גיל 16 חייב להתחסן, נצפה לחיסון הילדים, להתחיל לנבא קיץ, שנה זאת, שנה הבאה, ניחוש שלי שווה לניחוש שלך, שווה לניחוש של כל אחד אחר. כרגע אנחנו במצב מעודד ביותר, בזכות החיסונים, ואנחנו באמת משמשים מודל לזה. גם בארצות הברית יש ירידה במספרים, בעיקר במדינות בארצות הברית, שחוסנו כבר 1/4 עד 1/3 מהתושבים, גם שם מתחילים לראות ירידה, כך שהחיסון זה הפתרון לנסות לצפות מתי ניפטר לגמרי מן המגפה הזאת, קשה מאוד ברגע זה. ללא ספק, קשה באמת לחזות את העתיד. פרופסור יונתן הלוי, נשיא בית החולים שערי צדק, תודה רבה, שוחחת איתנו. לילה טוב ושבת שלום. תודה רבה, לילה טוב ושבת שלום ובשורות טובות. אמן, אמן ואמן. בשורות טובות ובריאות לכלל עם ישראל. ומנושא הקורונה אנחנו חוזרים חזרה אל הנושא הפוליטי ואומרים כעת שלום. ולילה טוב לשר המשפטים לשעבר חיים רמון. שלום, לילה טוב, מה שלומכם? שלומנו מעולה. אגב, גם שר הבריאות לשעבר, אם אינני טועה, נכון? לא טועה, גם. אז גם בוא, זה. אז אני חייב לשאול אותך כשר בריאות לשעבר, אתה מרוצה מתפקוד מערכת הבריאות בעת האחרונה? אני מרוצה מתפקוד מערכת הבריאות בכל תקופת הקורונה. אני חושב שאנחנו אחת המדינות היחידות בעולם שנתנו
רמת טיפול בכל החולים ברמת טיפול גבוהה, ואנחנו טיפלנו בכל החולים. זאת אחת הסיבות שבאופן יחסי רמת המספר הנפטרים היה נמוך ביחס למספר החולים. אנחנו הצלחנו לתת את הטיפול הרפואי ברמה הגבוהה ביותר לכל אזרח שנדבק בקורונה, וכמובן מבצע החיסונים המדהים הזה שהצלחנו לעשות בזכות מערכת בריאות מהטובות בעולם. כן. מר רמון, היום מנכ״ל פייזר אומר בריאיון לתקשורת ישראלית שלמעשה ראש ממשלת ישראל נתניהו התקשר אליו כ-30 פעמים, חלקם גם היו בשעה 3 בלילה. האם הנחישות הזאת של ראש הממשלה היא זאת שהביאה את ההצלחה ובעיקר את החיסונים הרבים לישראל? היא בהחלט תרמה לכך שקיבלנו הרבה מאוד מנות חיסון, והעובדה שראש הממשלה היה מעורב אישית בכך ועסק בכך בעניין כמעט באופן אובססיבי, גרמה לכך שקיבלנו הרבה מאוד את מנות החיסונים. זה הוא הביא אותם, והעובדה שיש לנו מערכת בריאות שיש בה, זה גם על כך דיבר מנכ״ל פייזר, שיש לנו מערכת בריאות של קופות חולים שבזכות ביטוח בריאות ממלכתי כולנו מבוטחים בהם, יש את המידע על כל אזרח ואזרח, והמערכת הזאת קודם כל הביא ראש הממשלה את החיסונים, וזה בהחלט הישג. והעובדה שיש מערכת בריאות מהסוג הזה, השילוב הזה הביא לכך שאנחנו ברמת חיסון מהגבוהות בעולם, הגבוהה מאוד בעולם באפר. כן, בוא באמת ננסה טיפה להבין מה התמונה כרגע בעולם הפוליטי שלנו במדינת ישראל. אנחנו רואים הרבה מאוד מפלגות, 5-6 סביב אחוז החסימה, מלבד הציונות הדתית, רובן מפלגות שמאל. האם אתה צופה שאחת או יותר מהן לא תעבור את אחוז החסימה? בהחלט שיש סיכוי סביר שמפלגות מסתובבות סביב אחוז החסימה, מעליו או מתחתיו, אז זה נע בסדר גודל של כ3%, אז הכל יכול לקרות, אבל אי אפשר לצפות, מה יקרה, מכיוון שמדובר ב1,000 קולות, 2,000 קולות. אני רוצה להזכיר לכם שהציונות שימינה לא עברה את מערכת הבחירות, לא עברה את אחוז החסימה. הימין החדש. הימין החדש, היו חסרים לה כ-1,500 קולות. ה-1,500 קולות האלה הם אלה שגרמו לכך שאנחנו נמצאים בסיבוב מערכת בחירות רביעי, והכאוס הפוליטי כולו נגרם כתוצאה מכך שהימין החדש לא עבר את אחוז החסימה ב-1,500 קולות, ולכן אי אפשר לצפות בדיוק מי יעבור, מי לא יעבור, זה ממש יהיה על הקסקס, והעובדה שלא יעברו מפלגות שמאל, בעיקר כנראה, תשפיע באופן דרמטי על תוצאות הבחירות, ויכולות להעניק לימין, ובעיקר לנתניהו, ניצחון בבחירות הללו. מר רמון, אני באמת רוצה, בנוגע לניצחון, בנוגע לכן הכרעה, אנחנו כרגע נשים את תרחיש הבחירות החמישיות בצד, עד כמה אתה צופה שאדם כמו נפתלי בנט יושב באותה ממשלה עם מפלגת העבודה, עם מרץ, הכל בכדי להזיז מראשות הממשלה את בנימין נתניהו? זה נראה לך תרחיש אפשרי שבאמת יהיו מפלגות מהימין המובא כמו ליברמן, ימינה, יש גם כאלה שטוענים שר, ביחד עם מפלגות מהשמאל המובהק? אני חושב שליברמן ילך, והוא גם אומר את זה, גם עם המפלגה המשותפת. אני מדבר בעיקר על בנט. אני לא סבור שזה מה שיקרה. אני חושב שבנט בסופו של דבר
ילך עם נתניהו, אבל אם הוא יהיה לו 12 מנדטים, 10, 11 מנדטים, הוא יכול לתמרן באופן שעם כל מה שמדברים עכשיו, הוא יוכל לקבל סוג של רוטציה עם נתניהו, לא לארבע, לא לשנתיים, שנתיים, אבל הוא יוכל לקבל שנה, שנה פלוס, ואם הוא ידע לשחק עם הקלפים האלה, נכון, כי הוא עימיד את עצמו כלשון מוזניים, בניגוד למה שהיה הבחירות הקודמות, ואם אני צריך לאמר, זה יהיה או התסריט הזה, או בחירות חמישיות, אני לא רואה את בנט הולך למפלגה, לממשלה, שיש בה את מרץ ואת... אתה לא צופה איזשהו גוס חוסם של לפיד, ליברמן, שר ובנט אל מול נתניהו? אני לא חושב שבנט יהיה בגוש חוסם. הוא יכול להיות בגוש חוסם כזה, אבל הוא לא יכול להקים ממשלה. לדעתי, הימינה קשה לי מאוד לראות שהיא הולכת עם... כדי שיהיה גוש חוסם צריך גם את מפלגת העבודה וגם את מרץ ואולי גם את המשותפת וכל הגורמים הללו לא נראה לי שיכולים. מה עוד שאם מנסור עבאס רם יעברו את אחוז החסימה, ואני צופה שהם כן יעברו את אחוז החסימה ויעברו אותו בצורה משמעותית, כן. אזי היכולת להקים גוש חוסם כזה הוא עוד יותר קטן, ולכן אני לא מאמין שימינה ילכו ויקימו ממשלה יחד עם כן. מרץ והעבודה. אני גם שותף להערכה שלך בנוגע למפלגת רם. שאלה לסיום, בתור שר המשפטים עכשיו, לשעבר אחד שבאמת התעסק הרבה עם מערכת המשפט, אנחנו רואים הרבה מאוד פסיקות לאחרונה, גם בגץ החמץ, גם בגץ הגיור, הרבה מאוד מעורבות. של בית המשפט העליון בניהול המדינה. עד כמה לדעתך הסוגיה הזאת כעת משפיעה בהליכה לקלפי ובבחירת הפתק? לצערי לא משפיעה, כי אף אחד מהמפלגות לא באמת שמה את העובדה הזאת שבגץ על שלוחותיו למעשה שדד, כפי שאמר פרופסור פוזנר, את הדמוקרטיה ואת הריבונות מידי העם. למעשה הם מנהלים את המדינה ומה שאני מגדיר כסמכות ללא אחריות. אני אתן לך רק דוגמה אחת מבגץ של השבוע, כאשר בגץ מחליט להוציא צו על תנאי נגד חוק של הכנסת שמאפשר להעביר לרשויות את את שמות האנשים שלא מחוסנים בניגוד לחוק, בניגוד למה שהיה נהוג למשל שילדים שלא חוסנו בחצבת, אז שמות כמו שמות ההורים עברו למערכות החינוך ולמערכות המוניציפליות, וכל זה כאשר עם תוצאות ההכרעה הזאת שהם מכריעים, האחריות לא נופלת עליהם. אם אנחנו לא נהיה מחוסנים או יהיו אנשים שאינם מחוסנים ויפיצו את המחלה הקשה הזאת, הם לא יישאו בתוצאות. כן. וזה רק דוגמה מהשבוע לכך שמאמרת הזאת היא פועלת בצורה שאין דומה לה בעולם. לצערי הרב, אף אחד באמת לא שם את העובדה הזאת ואת השינוי הזה בראש מעייניו. אנחנו נמשיך לצערי... מר רמון, החלטת כבר למי אתה מצביע? אנחנו לא, אנחנו הולכים לבחירות, רק אני אצל, אנחנו הולכים לבחירות, אבל אנחנו לא מעשה בוחרים את אלה שקובעים את גורלנו, והנבחרים למעשה מפקירים את סמכויותיהם בידי מי שלא נבחר. מי אני אבחר? אני בחרתי 3 פעמים את הרב במהותו, הפעם אני חושב שבין היתר בגלל הסיבה שדיברנו עליה לפני דקה, בעיניי כל המפלגות הם הרע ברובו, ואני חושב שאני אכניס פתק לבן וכתוב את דעתי על הפתק הלבן, למה אני עושה את זה. הציונות הדתית מבטיחה מהפכה במערכת המשפט, שמחה רוטמן, איתמר בן גביר, בצלאל סמוטריץ', 3 משפטנים. הכל נכון, רק כסדר עדיפות שלהם הם הנקרו את המערכת הזאת בשביל עוד התנחלות, ולכן הם, יש, אצל אף אחד אין מחויבות כ...
גורם מרכזי לעשות את המהפכה הזאת. Okay. הם השתדלו, אבל יש להם סדרי עדיפויות שונים, okay. והם, כאשר הם יצטרכו לבחור תמיד מערכת, כמי שהיה בכל 10 שנים שהימין היה בשלטון, מערכת השינוי במערכת השלטון, במערכת המשפט, okay. תמיד נדחקת לאחור, ולמעשה לא קורה דבר, okay. ומי שאחראי לך, הוא בראש ובראשונה, בנימין נתניהו והימין, שהם כבר עשור בשלטון, והאקטיביזם המשפטי, רק הלך... השר לשעבר, כן. השר לשעבר, חיים רמון, תודה רבה ששוחחת איתנו, לילה טוב ושבת שלום. תודה רבה לכם ולילה טוב. לילה טוב. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחרי אנחנו נהיה כאן עם פאנל הפרשנים, וגם פסוקו של יום ככה, רגע לפני שבת, אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו, וכעת לפאנל הפרשנים שלנו, לילה טוב לאלעד וולף וארי גלהר. אהלן, ערב טוב. טוב, לילה טוב, אלעד, אהלן. כן, אז אנחנו דווקא נתחיל עם הפינה, עם הפינה הימנית של נציג השמאל בפאנל הפרשנים. אנחנו באמת רואים את מלחמות השמאל, התחילו מוקדם מהצפוי, זאת אומרת, איזשהו קמפיין גוואלד, שכל אחת מנסה לצוף מעל אחוז החסימה על חשבון השנייה, ואני אחדד ואזקק לך את השאלה, האם במפלגות השמאל מעדיפים את ההישרדות האישית על פני טובת הגוש כולו? שמע, אני חושב שבמקרה של מה שקורה בשמאל, זה שני האינטרסים האלה שלובים אחד בשני, בסופו של דבר עם... ברור שכל אחת מפלגות השמאל, אם טיפול, עשויה להפיל את הגוש במידה מסוימת, ולכן נשאלת השאלה, באיזה קונסטלציה הן יעברו, אבל כולן יעברו. ברור לנו שאם אחת מהמפלגות האלה טיפול, אז אנחנו נראה איזושהי נפילה של הגוש, בסופו של דבר, 2-3 מנדטים שיעלמו, ולכן האינטרסים האלה באים ביחד הפעם. כן, אנחנו שומעים כל מיני קולות לפרישה, חלק לכחול לבן, חלק למרץ. יש סיכוי כזה? אני לא רואה סיכוי כזה שאף אחד מהן תפרוש. אפילו ירון זליכה מצהיר שהוא לא יפרוש. נכון, זליכה לא בכיוון של לפרוש, אבל אתה יודע, אני לא מכיר את סקרי העומק. הטענה הרווחת היא שדווקא אצלו נמצאים אנשים משני הגושים, אבל תראה, כחול לבן לא תפרוש, יש לה עוד הרבה מאוד כסף, היא שומרת אותו, היא מאמינה שהיא יציבה. מרץ לא תפרוש כי היא מאמינה ויודעת שיש לה בייס שנמצא אצלה, ולכן אנחנו הולכים פשוט לראות את מה שאתה מתאר כרגע ממש עד הסוף. כן. ארי, אני עובר אליך, המצב בימין לא מזהיר כרגע, הליכוד לא מצליחה לחצות את רף ה-30 מנדטים, לאחר שבכנסת האחרונה היא עומדת על 36 נציגים. הציונות הדתית מיציבות על 4-5 מנדטים, גם היא מתקרבת לאחוז החסימה, עד כמה הדאגה שם כרגע גדולה? אז תראה, אני חושב שמבחינת, נתחיל בליכוד, אני חושב שהליכוד מבחינת נתניהו, אם רוצים להסתכל וככה, להסתכל מהכיוון שלו, אז הוא רק עכשיו הוא מתחיל את הקמפיין, רק עכשיו הוא ממשיך יותר נכון עם קמפיין התוכן, ואנחנו עכשיו מתחילים לראות את הקציר של כל הדבר הזה שהוא זרה פה, ובדמות היום ראינו את הרעיון של מנכ״ל פייזר והדברים שהוא אומר על נתניהו, ואין ברמה של מה שנתניהו עשה בסדר, שיחות הטלפון, והן גם ברמת השכנוע, ברמת ההסבר, למה הוא צריך לעשות את זה אצלו. אנחנו רואים את הקניונים נפתחים, אנחנו רואים חנויות נפתחות, אנחנו רואים בתי קפה, אנחנו רואים תחילה של חזרה לחיים, רוני גמזו ראיתי שהכריז הערב שהמגפה מאחורינו, אז הדבר הזה הוא בהחלט, כן. זה יכול להיות הפוש שיביא לנתניהו את ה-36, כן. את המספרים רוני גמזו, מדבר עליהם. ארי, בואו נגלוש לנושא הקורונה. רוני גמזו, בתחילת אמצע החודש יולי, שהוא קיבל את המינוי, הוא גם הכריז שהקורונה מאחרינו, אז תרשה לי, אני לא כל כך מקשיב למה שרוני גמזו אומר, אבל פרופסור אש, לעומתו, היה פרויקטור שבאמת הגיע לעבוד, ולא רק לעבודה. אלעד, הקורונה אכן מאחרינו? אני לא אתן חוות דעת אפידמיולוגית, קורונה מאחרינו או לא, אבל אין ספק ש...
שמיליוני חיסונים יצאו לפועל, ובאמת אני מפה יוצא אל הברים, ואנחנו רואים את בתי הקפה מלאים וכולי, זה נחמד, זה כיף. עד כמה מקפידים שם על ההנחיות? מקפידים, מקפידים על ההנחיות, לפחות פה בתל אביב, בודקים תו ירוק בכניסה, ואתה רואה ממש את בתי הקפה מלאים, זה כיף, זה כיף, ואין לי ספק אגב שזה ישחק לטובתו של נתניהו. ולמי מגיעה התודה על כך? אנחנו רואים את זה בקמפיין שלו. אנחנו רואים את זה בקמפיין של נתניהו, ואין לי ספק אגב שהוא יצליח לקצור מזה בסופו של דבר מנדטים. לא סתם זה הקמפיין שלו, זה משהו שאנשים מרגישים אותו כשהם יוצאים החוצה. ואני מסכים, אני מסכים עם ארי שזה הולך לשחק מפתח מאוד מרכזי, מה שקורה כרגע בחוץ בשבועיים הקרובים. ארי, איפה אתה צופת מגפת הקורונה בחודשים הבאים, בשבועות הבאים? עדיין איתנו, או שבאמת אנחנו כבר יכולים להגיד שאנחנו נמצאים בשלבי סיום ההתמודדות עם המגפה? תראה, אני לא מתיימר להיות מומחה, אז, אבל ברמת האימור שלי, אז אני אמרתי שבמקרה עם חבר שבאוגוסט לא נהיה פה עם מסכות, אבל התחושה הציבורית, בסדר, האווירה הציבורית, מנכ״ל משרד הבריאות שמדבר על זה שבפסח אנחנו נוכל, אתה יודע, מה נשתנה יהיה, מה נשתנה מהשנה הקודמת. יכול להיות שאתה יודע, אני לא, יכול להיות שאנחנו נופתע ממה שאנחנו רגע מדברים עכשיו, אבל כרגע, תקרא לזה, האולפנים, הנרטיב הציבורי, הדבר הזה הולך למקום ש... לוייב חיובי מאוד מאוד, והאנרגיה של זה מאוד יכולה לשמש את נתניהו. כן. ואני רוצה כרגע... אגב, אני גם מציע אגב לא להיות שעננים גם בהקשר הזה. לא, אני אומר, בהקשר הזה גם צריך לזכור לא להיות שעננים. בסופו של דבר כבר חווינו את היציאה מהקורונה כמה פעמים. התזמון, אם אנחנו רוצים לתת פרשנות פוליטית מבחינת נתניהו לבחירות האלה, הוא מושלם, אבל גם אנחנו צריכים לזכור, כבר יצאנו מזה פעם, יצאנו מזה פעמיים, יש וריאנטים, אין לנו שום מושג איך הדבר הזה יתנהל, יכול להיות שיום אחד יבוא, שעוד רגע יש עוד וריאנט מעבר לפינה. אני מסכים שאם רגע נחזור לנושא שיחתנו, פוליטית, העיתוי של מה שקורה עכשיו משחק לטובת נתניהו. כן, ברשותכם אני רוצה לקחת אתכם גם מעט לנושא הביטחוני. הערב הזעקה ראשונה השנה, אמנם כוחות הביטחון טוענים שמדובר בהזעקת שווא, אבל קיבלנו איזושהי תזכורת מרצועת עזה, שעדיין יש שם ארגוני טרור שמנסים למחוק את קיומנו. אלעד, משרד הפנים העזתי מאשים את ישראל לכאורה בהרג שלושה דייגים. עד כמה באמת המצב נפיץ שם? אני לא מכיר את הסיפור האחרון, על הדייגים. שמעתי כמובן כמו כולם שהייתה אזעקת צבע אדום והייתה אזעקת שווא. אבל המצב בעזה הוא תמיד נפיץ, לשאלתך. בסופו של דבר יש שם למעלה ממיליון בני אדם, שנמצאים בתת תנאים, וברור שמדובר בחבית חומר נפץ שהיא תמיד תמיד נפיצה. עד שלא ימצא איזשהו פתרון לזה, כל אחד והפתרון שהוא מאמין, אבל ברור ש... ויש אגב שמאמינים פשוט בסטטוס קוו, כן? לשמור על חבית החומר הזו נפיצה, וזה גם פתרון פוליטי. בוא נשמע את ארי, ארי, מה הפתרון שאתה מאמין בו? תראה, האמת שאני אגיד לך, נתניהו, ואני רגע תרשה לי ככה לקחת את זה שנייה, הרגיל אותנו בשנים האחרונות שאנחנו, מה שנקרא, אנחנו רגילים להתעסק במדינות גדולות, במפרציות, מדינות עם כסף וזה, ופתאום יש חמאס, שכמו שאלעד תיאר במדויק, ששולט על מיליון איש, אבל בצורה של מה שנקרא פלנגות, שבאב של ממש, קבוצות כאלה, ואם אני צריך ככה, אתה יודע, בלי לצלול לתוך הסוגיות, זה כמו, להבדיל, אתה יודע, הייתי כתב חרדים פעם, אז זה כמו להבין את נטור הקרטה של החילונים, זה נראה כאילו כל המגזר החרדי, ויש איזו קבוצה קטנה שיש בה סכסוכים, אז גם מאוד ייתכן שהבחירות לראשות הממשלה שם, או אתה יודע, או כל דבר כזה, כן, נגעת חמאס ברצועה. לגמרי, נכון, יכול להדליק מישהו, לעשות משהו כדי להדליק את השטח. כן. זה מקום בלי חוקים, וקשה לפרשן מקום בלי חוקים. כן. אגב, גם ברצועת עזה היה סבב בחירות רביעי. הפעם עושה רושם שיש שם הכרעה, והזוכה להמשיך ולהניג את רצועת עזה, את חמאס ברצועת עזה, הוא אסיר משוחרר
מעסקת שליט, גם את זה צריך להזכיר, ואפילו אנחנו כאן הצלנו לו את החיים לאחר שהיה לו גידול ממאיר, בבית החולים סורוקה עשו לו ניתוח מציל חיים. אלעד וולף, ארי גלר, תודה רבה ששוחחתם איתנו ושבת שלום. תודה רבה, לילה טוב. תודה, לילה טוב. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה, פסוקו של יום, תישארו איתנו. לילה טוב, תודה רבה שחזרתם אלינו לחדשות הלילה, וכעת לפרשת השבוע, ככה ממש רגע לפני שבת. שלום ולילה טוב לעמנואל בן ארצי. שלום הלל. אז בוא באמת ספר לנו על הפסוק שבחרת. טוב, אני בחרתי פסוק מהפרשות שלנו, ויקהל פקודי. זה פרשות שבונים בהם את המשכן, והמשכן זה המקום שאדם יכול לפגוש את אלוקים, והזמן שמתאים להקים אותו זה ראש השנה. לכן הפסוק אומר, ביום החודש הראשון, באחד לחודש, תקים את משכן אוהל מועד. החודש הראשון זה לא ניסן? יפה. החודש הראשון זה ניסן. הרמתי לך להנחתה, קדימה. יפה. אז מה פתאום ניסן זה החודש הראשון? הרי כולנו יודעים שהשנה היא מתחילה בתשרי, לא בניסן, זה ראש השנה. וגם לשנה אין התחלה וסוף, הרי זה קיץ, חורף, קיץ, חורף. איך אתה קובע מתי השנה מתחילה? לשנה החקלאית יש התחלה. אתה זורע, חורש, זורע, זה בתשרי וניסן, ואז יש גשם, ואז בניסן מתחילה לצאת תבואה חדשה, קורה בתורה אביב, אז זה חודש האביב. אז השנה אמורה להתחיל בתשרי, כי השנה החקלאית מתחילה בתשרי. כן. אז אם אנחנו מתחילים את השנה... כן, אני איתך. תמשיך. אם אנחנו מתחילים את השנה בניסן, אז התחלנו באמצע הסיפור. והתשובה היא שעם ישראל תמיד מתחיל באמצע הסיפור. השנה החקלאית מתחילה בחורף, בראש השנה. אבל חורף זה דבר קשה וקר ובלי תבואה ואי אפשר בלעדיו, אבל זה לא החלק השמח ולא המטרה שלנו בשנה. המטרה שלנו זה התבואה, זה האביב. וכדי להגיע אליה אנחנו יודעים שאין ברירה אלא לעבור את כל העבודה ואת כל הקור של החורף. אז באותה מידה גם עם ישראל מתחיל באמצע הסיפור. הרי ביציאת מצרים לא התחלנו, אנחנו כבר 600 אלף גברים ביציאת מצרים. התחלנו בכל שנות השיעבוד במצרים, שם גדלנו, נהיינו עם, אבל אנחנו לא סופרים אותם. אנחנו רואים בחודש הזה, בניסן, אנחנו מתחילים באמצע הסיפור, ולא בתשרי. עמנואל... הקדוש ברוך הוא... כן. לא, תמשיך את המשפט. הקדוש ברוך הוא לעומתנו, הוא עובד גם דרך דברים רעים, שנראים לנו רעים. הוא עושה את כל התהליך. אז הקדוש ברוך הוא מתחיל את השנה בתשרי, כל העולם עובר לפניו בראש השנה, ואנחנו מתחילים מניסן, מהאביב, מהרגע שהתחלנו להבין אותו. כן. עמנואל, אני אשמח מאוד שתיתן ככה איזשהו לסיום מסר חזק של עידוד וחיזוק לעם ישראל. אז לי זה מתקשר כל הנושא הזה לקורונה. אנחנו נמצאים בזמן של מגפה, חורף קשה וקר, תהליך לא מובן, מתים, חולים, נזקים בריאותיים וכלכליים. הנטייה שלנו לשאול זה למה זה קורה לנו, מה זה בא לומר לנו. ויכול להיות שזה לא בא לומר לנו משהו שאנחנו צריכים להבין. הקדוש ברוך הוא מוביל פה תהליך, גם בלי שנבין אותו, יכול להיות שזה חורף קשה וקר, בהמשך יצמח ממנו אביב חדש, יש עכשיו חיסונים, הגרפים מתחילים ברוך השם לרדת, אולי אנחנו לקראת האביב הזה, ואנחנו נתחיל את הספירה משם. כן. הספירה פה של הקורונה, יכול להיות שהיא תמיד תישאר לא מובנת לנו. אבל נכון. יצמחו מזה דברים גדולים, הקדוש ברוך הוא מוביל דברים גדולים, ואנחנו נלמד מזה אחר כך, יכול להיות שאנחנו לא צריכים להבין עכשיו כלום. נלמד, נתחזק בעזרת השם, אמן ואמן. עמנואל בן ארצי, מחבר הספר תהילה ליעקב, והבעלים של הבלוג חמאה ודבש, מומלץ לחפש בגוגל ולהתחבר. תודה רבה ששוחחת איתנו ושבת שלום. תודה רבה ושבת שלום לכולם. עד כאן חדשות הלילה, התוכנית האחרונה לשבוע כאן, מאולפננו בבירת ישראל, וכמו בכל שבוע אנחנו נגיד לילה טוב במיוחד לאלה ששומרים עלינו ומצילים אותנו, כוחות צהל, כוחות הביטחון, כוחות ההצלה היקרים שלנו, שיהיה לכם במיוחד לילה טוב ושקט. תודה רבה על כל מה שאתם עושים עבורנו, לילה טוב.